טוב, אני חושב שמה דיברנו פעם שעברה, פעם אני לא... דיברנו על הקשר המיוחד של שאול, של שמואל לשאול, והאהבה המיוחדת של שאול את של שמואל את שאול, ואמרנו שכל הפרק הזה של משיכת דוד עושה אותו שמואל הנביא, נביא השם, עושה אותו בעצלתיים, צריך זירוזים, צריך כל הזמן שהקדוש ברוך הוא ידרבן אותו ויגיד לו, ראיתי בבניו לי מלך, אשר אומר אליך, זה לא החלטה שלך, זה החלטה שלי, כל הזמן הקדוש ברוך הוא פה צריך לתת חיזוקים במהלך הזה, וגם כששמואל הולך למשוך את דוד, והוא רואה את דוד, הוא רואה אותו אדמוני עם יפה עיניים, הוא נרדע מהאדמוני, כי שוב פעם, כי הוא מכתחילה, הוא לא שלם עם המהלך הזה. וכשהוא רואה את אליאב, את הבן הראשון של ישי, הוא מאוד מתפעל, והוא אומר, אך נגד השם משיחו. וראינו שהפרשנים אומרים, שהוא אומר, אך נגד השם משיחו, הוא בעצם רואה את אליאב, הוא נמצא בבית לחם, הוא הולך למשוך את משיח בן דוד, כבר נגמר שאול, נגמר המשיח בן יוסף. משיח בן דוד עכשיו צריך לבוא, אבל הראש שלו נמצא עדיין בשאול. וכשהוא רואה את אליאב, הוא אומר, וואו, אז שאול יכול להיות המשיח. ככה הפרשנים הסבירו. אך נגד השם משיחו, הוא אומר, וואו, הוא מזכיר היופי, הגבוה מכל העם, כן? והקדוש ברוך הוא, הביטוי שם בפסוקים, כי מאסתיו, אל תבט אל גובה, אל יופיו ואל גובה קומתו, כי מאסתיו, אמרנו, אליאב הוא בחור טוב, אליאב לא היה עשה שום דבר, למה הקדוש ברוך הוא אומר מאסתיו? אבל המאסתיו שהקדוש ברוך הוא אומר בפסוק הזה, הוא המאסתיו של שאול, כי שמואל עדיין שם, כמו שהרבה פעמים קורה לנו, שזה קורה לשמואל, שמואל הוא ענק שבענקים, אבל כמובן זה נובע מאיזה מבט מאוד עמוק על שאול הצדיק. תמיד אנחנו מזכירים, שאול הצדיק, אנחנו תכף נלך לפרקים קשים מאוד, ששאול רודף את דוד, חתנו, רודף את בנו, רודף את ביתו מיכל, ואנחנו צריך להזכיר, לפני שנכנסים לפסוקים האלה, שאול הצדיק, שאול הוא צדיק יסוד עולם, והצדיקות הזאת היא מאוד מושכת את שמואל, ועל כן הוא נמצא שם. אמרנו, פעם לא יודע מה אמרנו, מה לא אמרנו, אבל דוד הוא מלך מסוג אחר משאול. מלא קרנך שמן, כן? מלא קרנך שמן, אמרנו קרן, ככה מתחיל הפרק, מלא קרנך שמן, זה מלכי, רק מלכי בית דוד. מלא קרנך שמן מלך השלחה על אישי בית הלחמי, זה רק מלכי בית דוד, יש פה איזה מלך, משהו אחר, והמלך הזה זה, כמו שאמרנו, כי ראיתי בבניו לי מלך, אשר אומר אליך, זה לא מתחיל מצורך, כמו אצל שאול, שהיה צורך, כאן, כי ראיתי את עמי, כי ראיתי את צעקתם, וממילא צריך מלך, פה זה משהו שהוא מלכתחילה, הוא לא בדיעבדי, הוא מלכתחילה, הוא מלך בקרן, הוא מלך שהקדוש ברוך הוא בוחר בו, אני חושב שהדברים האלה ראינו אותם, אני לא זוכר אם ראינו אותם או לא, אבל רק נקרא עוד, בכל אופן ככה איזה ציטוט, ככה שאני אכנס לעניין, אומר פה המלבים בתחילת הפרק כבר אמר את זה, אומר המלבים, אמר מלא קרנך בכינוי כי שאול נמשך בפח ולכן לא נמשך מלכותו כי סיבת בחירתו היה מפני רצון העם על כן בחר איש גבוה קומה שימצא חן בעיני העם אבל דוד לא צריך למצוא חן בעיני אף אחד נמשך בקרן ובשמן הקודש כי אז באה העת שימלוך מלך יושב על כיסא השם ומרוצה להשם לא המרוצה לעם לבד וזה שאמר מלא קרנך מיוחד לך למשוח מלכות קיים שעליו רמזת חנה בתפילתה רמה קרני ולא רמה פחי יש פה איזשהו משהו חדש זה לא אותו דבר זה לא שאול ודוד אלה מלכויות שונות מאוד וזה משהו שהוא מלכתחילה ולכן לך ומשכת לי את אשר אומר אליך ולא צריך יופי ולא בגדים מספיק חמישה חלוקי נחל וילקוט רועים וכשדוד יבוא עכשיו אל המערכה זה פסוקים שאנחנו צריכים ללמוד אותם המערכה שם מול פלישתים אז הדבר הראשון שיעשה שאול כשדוד יגיד לו אני גם את הארי ואת הדוב יקע עבדך אני אצא ולהילחם אז שאול ילביש אותו בבגדים שלו
כתוב בחז"ל ששאול ראה את דוד לבוש בבגדים, הוא אמר וואו, זה יושב עליו יותר מדי יפה, והוא נרתע. כאילו, זה בגדי מלכות, זה לא סתם. בגדי מלכות יושבים על מי שהוא מלך, זה לא... ואומר לו דוד, אני לא רוצה את הבגדים האלה, כן? כי לא אוכל ללכת באלה, כן? לא אוכל ללכת באלה, ככה דוד עונה לו שם, כשהוא מלביש אותו, אולי נראה את הפסוקים בפנים. י"ז, ל"ז, ל"ח, ויאמר דוד אשר יצילני מיד ההרים יד עדו ויצילני מיד הפלישתי הזה, ויאמר שאול לדוד לך והשם יהיה עמך, וילבש שאול לדוד מדיו ונתן כובע נחושת על ראשו וילבש אותו שריון ויחגור דוד את חרבו מעל למדיו ויואל ללכת כי לא ניסה. ויאמר דוד אל שאול לא אוכל ללכת באלה כי לא ניסיתי, ניסיתי, ויסירם דוד מעליו. לא אוכל ללכת באלה. שאול, שמואל רואה את אליהו והוא מתפעל מאוד, הוא רואה את אבינדב והוא מתפעל מאוד, הוא רואה את שמע והוא מתפעל, והקדוש ברוך הוא צריך להגיד לו לא בחר השם באלה. בסדר? הביטוי הזה באלה, חז"ל ראו אותו פה, ראו אותו פה, ואמרו דוד, כמו שאמר המלבים פה, הוא מלך טבעי, הוא לא זקוק לבגדים, הוא לא זקוק לאיזה שהם כל מיני חיזוקים. דוד הוא מלך מבית המלדה, ולכן הלא ניסיתי ללכת באלה, והבאלה או בחר השם באלה. זאת אומרת, עוד פעם, שמואל כל הזמן בראש שלו, איך שאמרנו, הוא רואה את שאול, הוא רואה את היופי של שאול. היופי של שאול זה לא סתם, היופי של שאול זה מייצג משהו, זה היופי של יוסף הצדיק, זה היופי של רחל אמנו היפה, הוא רואה כיוון מסוים, כן? זה אותו דבר. דוד הוא משהו אחר, דוד הוא נרתע ממנו, הוא אדמוני. אדמוני זה דום, דם. אדמוני זה דם, הוא נרתע בגלל שאומר, הוא רוצח, שופך דמים. הוא נרתע, הוא אומר, זה עשיו. באמת יש בדוד צד כזה, אנחנו נראה את זה, יש בדוד צד כזה. אבל חז"ל אומרים, תסתכל, אדמונים יפה עיניים, יש לו פה עיניים, העיניים זה תמיד מבטא את הדין, את הסנהדרין, עיני העדה, על פי דין, יש לו יכולת של גבורה, זה לא שאול הרחמן, שאול הוותרן, ויבזו, כן? אמרנו, ביום שהכתירו אותו, ביזו אותו, שם ביום הראשון שהכתירו אותו, שם הוא איבד את המלכות. דוד זה משהו אחר, אבל שאול לא מתחבר לעניין הזה, בסדר? ולכן צריך קדוש ברוך הוא להגיד לו, לא בחר השם באלה, לא בחר השם באלה, הוא לא צריך את הבגדי מלכות, הוא לא זקוק לדבר הזה, בסדר? ושוב, דברים שאנחנו אוהבים תמיד להזכיר, הבגדים, בגדי מלכות, הם מאוד מאוד מאפיינים את בניה של רחל, וזה יחזור על עצמו כל הזמן, אנחנו נראה את הדברים. דוד שירצה לפגוע בשאול, אבל לא יעיז לפגוע, הוא רק יחתוך את הכנף של המעיל. יפגע בבגדים. הבגדים מאוד מייצגים אצל שאול, ולכן אחרי זה דוד זה מייסר אותו. טוב, אז אני חושב שפה אנחנו פחות או יותר התחברנו לאיפה שדיברנו. בוא נראה את הדברים עצמם, ככה איך שחז"ל רואים אותם. טוב. ויהיה שמואל אשר דיבר השם, ויבוא בית לחם, ויחרדו זקני העיר לקראתו, ויאמר שלום ביך, ויאמר שלום, לזבוח להשם באתי. התקדשו ואתם איתי בזבח, ויקדש את ישי ואת בניו, ויקרא להם לזבח. הוא מקדש את ישי ואת בניו, וקורא קורא לבניו לזבח. למי הוא קורא מהבנים של ישי? מה הוא אומר לישי? אומר לו, הוא קורא לכולם, נכון? כל הבנים של ישי. הוא קורא לכל הבנים של ישי. ישי מביא איתו רק שבעה בנים. ויהי בבואם וירא את אליהו, ויאמר ערך נגד השם משיחו, ויאמר השם לשמואל אל תבט אל מראהו ולגובה קומתו, כי מאסתיהו, כי לא אשר יראה אדם, כי אדם יראה אל העיניים והשם יראה ללבב. ויקרא ישי לאבינדב ויעבירו לפני שמואל. ישי הוא פה מאוד, מאוד דומיננטי. ישי מביא את אליהו, הוא חושב שאליהו הוא ה... אומר לו מאסתיהו. ישי מביא את אבינדב, ואומר גם בזה לא בחר השם. ויעבר ישי שמע, ואומר גם בזה לא בחר השם. שוב פעם, ישי הוא מעביר את הבנים, כן? הוא אחד אחד. ויעבר ישי שמע, ויאמר גם בזה לא בחר השם. ויעבר ישי שבעת בניו לפני שמואל. משמע, הוא העביר את כל הבנים שלו. את כל הבנים הוא העביר.
גם שמואל כשהוא בא ואמר לו התקדשו בתם איתי בזבח, התקדשו כולם, נכון? כל הבנים. אמר שמואל אלישי לא בחר השם באלה, אמרנו כבר מה זה באלה. ואמר שמואל אלישי התמו הנערים, הרב בחך אומר שצריכים לעשות פה סוף פסוק, צריכים לעצור. ויאמר שמואל אלישי התמו הנערים, תקשיבו טוב לאווירה, יש פה מתח באוויר. תראו, ישי, שמואל בא ואמר לי ישי, אני באתי למשוך בן שלך למלך, התקדשו בזר, תביא את כל הבנים תתקדשו, אחד מהם הוא מלך. הקדוש ברוך הוא אמר מפורש פה מהמשפחה הזאת מישי. ישי הוא לא אורקת לקניה, ישי הוא, אתם יודעים, הוא מארבעה אלה שמתו בעטיו של נחש. ישי הוא לא ילד, ארבעה כתוב שלא היו צריכים למות לפי צדקותם, אלא רק בגלל הכללה של הנחש שבה המוות לעולם מתו. אחד מהם זה ישי, ישי אבי דוד, הוא מצדיקי אמיר, צדיקי עליון. אני אומר, ישי שנכנס באוכלוסיה, דרש באוכלוסיה, כל מקום שהוא נותן דרשה, יש 600 אלף איש, אוכלוסיה זה 600 אלף איש. ישי הוא גדול, גדול שבט יהודה, הוא גדול אנשי בית לחם, לא ילד. בא שמואל הנביא ואומר לו, עכשיו יש זבח אצלכם, כי אחד הבנים שלך יימשך היום למלך, תביא את כל הבנים. וישי, ראש קטן, לא מביא את דוד, מביא שבעה בנים, אמר לו את כל הבנים, לא מביא. יתרה מזאת, זה לא שישי אומר לו, אחרי שזה לו וזה לו וזה לו, ישי אומר לו יש עוד אחד. ישי, נגמרו השבעה בנים, והציווי האלוקי עומד פה, כאילו דבר השם צריך לחזור איקם לכאורה, כאילו יש פה איזה, ויאמר שמואל לישי, התמו הנערים? רק כששמואל שואל את זה, ישי בעצמו, אנחנו אומרים על זה היום, קול, לגמרי. לגמרי לא מתרגש. דבר השם אמר, יש פה אחד הבנים שהוא יודע שהוא מסתיר. ושום דבר לא. זאת אומרת, זה לא מקרי. ויאמר שמואל ישי, התמו הנערים? ויאמר, עוד שער הקטן, והנה רואה בצון. ומה? מה המשך? אם לא היה הנביא ממשיך. עוד שער הקטן, רואה בצון. נמשיך אנחנו את הפסוק. נמשיך אנחנו. חבל על הזמן. אמרת זבח, בוא נפתח את השולחן, נשב נאכל. חבל על הזמן, נכון? חבל לך על הזמן. זה ברור שזה הכוונה של ישי. ישי מתכוון להגיד, תעזוב אותו, לא שייך. נשאר שייך בכלל. עוד שער הקטן, והנה רואה, ויאמר שמואל אלישי, שילחה וכרחנו, כי לא נסוב עד בוא פה. במילים אחרות אומר לו, לא נשב לאכול, הזבח שדיברנו, לא יהיה זבח אם הוא לא יבוא. הרי באתי פה לא לאכול איתך עכשיו מנגל, באתי פה למשוח מלך. משמע, שאם ישי לא היה אומר, אם שמואל לא היה אומר את זה, כי לא נסוב, לא נשב לשולחן, עד בוא פה, משמע, שמבחינת ישי היה להגיד, עזוב, אם אלה השבעה האלה הגדולים, היפים, החשובים, הם לא, אז בוא נשב כבר. היא לא כתוב, אבל זה ה... וישלח ויביאו, והוא אדמוני עם יפה עיניים וטוב רואי. אמרנו, רואה את האדמוני, הוא נפעל. ויאמר, וישלח ויביאו, והוא אדמוני עם יפה עיניים וטוב רואי. ויאמר אדוני, קום מושכהו, כי זה הוא. בסדר? זה הטונציה, לא אחרת. כאילו, זה לא פשוט. שמואל גורר את הרגליים. שמואל זה לא פשוט לו. ועוד שהוא רואה אותו אדמוני, הוא נרתע לגמרי. וכולם אומרים לו, זה בכלל לא זה. גם ישי אומר לו, זה לא זה. אבל הציווי האלוקי הוא ברור. בא פה שם השם ואומר, קום! מושכהו, כי זהו. בלשונם של חז"ל, אומר לו הקדוש ברוך הוא לשמואל, משיחי עומד ואתה יושב, קום קודם כל, לשמואל, תעמוד על הרגליים, שיח השם עומד פה, זה הקטן, הרואה בצון, הג'ינג'י, האדמוני. ככה זה אומרים, משיחי עומד ואתה יושב, שמואל הנביא, קום על הרגליים. ייקח שמואל את קרן השמן, וימשך אותו בקרב אחיו, ותצלח רוח אדוני אל דוד מהיום ההוא ומעלה, ויקם שמואל וילך הרמתה. זה מדהים גם כן.
קו מושכהו, זה ציווי אלוקי, הוא מושך אותו כמי שהוא, כפוי, ממש ככה, כאילו, ונעלם, שמואל. איפה החיבוקים? איפה הנישוקים? אתם זוכרים מה היה אצל שאול? חיבוקים, נישוקים, לימודים, אותות, נהפכת והיית לאיש אחר, ופגשת שלושה אנשים, ופגשת שניים ושלושה וארבעה, ונתנו לך מתנות ועניינים, ואז תתנבא והיית לאיש אחר, ואחר כך וזה, ואז חכה, זה הכל, עוד לפני, תחכה לי, כי אז אני אבוא לעשות לך הכתרה לפני כולם. איפה פה הכל מינורי, הכל זה משהו אחר לגמרי. ברוך השם, כתוב, ותצלח רוח השם אל דוד מהיום ההוא ומעלה. הקדוש ברוך הוא לפחות לא זה, אבל מבחינת היחס, לא ישי, לא אחים, לא שמואל, היה גם שמואל והלך הרמתה. דוד לא אומר שום דבר, הוא בכלל לא, לא פיגורה פה, לא רואים מה הוא זה, ואנחנו יודעים גם את האמת, שמכאן ואילך, דוד, רוח השם, שורה עליו, ומה הוא עושה? הוא הולך לצון. הוא לא מקבל עכשיו איזה זכויות. כולם יודעים. כולם יודעים מה קרה פה. כולם יודעים. האחים יודעים, אישה יודע ושמואל יודע. יש פה לפחות, כן? לפחות 11 אנשים שיודעים. דיינו, שבעת הבנים, דוד זה 8, אישה זה 9, שמואל זה 10, 10 אנשים יודעים. יש עוד אחד שהוא יודע, נדבר עליו בהמשך, הוא מבין הכל. יש אחד שמבין הכל, פיקח עצום, הוא גם תלמיד חכם לכאורה, אבל הוא מושחת, גדול המשחתים, גדול המניפולטורים, והוא תמיד מבין בפוליטיקה ומבין הכל בתחושות, באינטואיציות שלו. שמו דואג, הוא ה-11 שיודע, הוא גם יודע, הוא יודע כי הוא יודע, כי הוא יש לו תחושות, הוא מין טיפוס מיוחד מאוד. 11 אנשים, 11 אנשים יודעים שולחים את הילד הזה לצום. יתרה מזאת, תכף נראה שהם עומדים שם במלחמה נגד פלישתים, והוא הערל הזה, הפלישתי הערל הזה, מגדף ומחרף, משפיל אותם, אף אחד לא זז. עומדים ככה 40 יום. כולם יודעים מי יכול להושיע. מי זה כולם? 10 אנשים. אמרנו, 11 אנשים יודעים. 11 אנשים יודעים את האמת. שמואל הנביא יודע את האמת. ישי אבי דוד יודע את האמת. אבל אחים שלו גם יודעים את האמת. אחים שלו יודעים את האמת. הם יודעים שהוא היחיד שרוח השם, מוליכה אותו. ככה כתוב. אני אצלח עליו רוח השם היום הובה המעלה. אנחנו נראה עוד פעם, לא רוצה לדלג, אנחנו רק כדי להיכנס לראש. מה? מה זה? שמואל בא ואמר שהוא צריך למשוך פה מלך. הוא בא למשוך מלך. אחד אחד הביאו אותם בטקס מרשים, בישי, בביטחון, כל כך הביא את הבנים הגדולים שלו. אחד אחד העבירו את כל השבעה והוא אמר, לא, שמואל הנביא. מה זה שמואל הנביא? זה ילד? ואז שהוא אמר, רק ששמואל דרש להביא אותו, הביאו אותו. ואז שמואל מושך אותו בקרן. הם לא יודעים את זה? הם לא מבינים מה המשמעות של נביא, שמואל הנביא, נזיר אלוקים, יום לידתו. מה זה? ברור שהם ידעו. אפילו אם נגיד שהם לא זיהו את הרוח ששורה עליו. הוא מלך ישראל. הוא צריך להיות הדבר. כולם מחרישים. הם פוחדים ממה? יש כבר מלך. ממה הם מפחדים? מה הם מפחדים? להביא את דוד למלחמה? להגיד שהוא המלך, להגיד שהוא מלך חדש? בסדר, אבל שולחים אותו לצון? זה התפקיד הראוי למי שהכתיר אותו למלך? המחביאים אותו כדי לגדל אותו. בסדר, בשביל זה אני רציתי את הפסוקים פה. בפרק י' ז', כשדוד מגיע למערכה, אז התורה אומרת, הנביא אומר, כתוב מפורש, ויתוש דוד את הכלים מעליו על יד שומר הכלים, וירץ המערכה. שאול הוא אחראי,
מה זה אחראי? זה הרי לא מובן, אנחנו נגיע לפסוקים שם. שאול הרי גם כשבא ארי ודוב לקחת צה מההדר, הוא משסע את הארי ואת הדוב. זה לא כך מובן למה בן אדם בשביל זה הוא נלחם עם ערים ועריות ודובים. זה לא כך מובן. נצטרך להתייחס לזה. מה פתאום כזה מסורת נפש בשביל כסף? יש ביטוח על זה. למה צריך זה? לא? איך היום? היום שמישהו מנסה לגנוב לך, אתה אומר, יאללה, נו, רק שיגנבו, לא? זה יקבל ביטוח. אבל דוד, הוא נלחם גם עם ערי ודוב בשביל זה. אז דוד, התורה אומרת שהוא שם שומר, במפורש, פסוק מפורש. אבא שלו שולח אותו מהצון, אז הוא שם את ויתוש דוד הכלים מעליו על יד שומר הכלים וארץ המערכה. ואז כשאחיו הגדול פוגש אותו, פסוק כ"ח בפרק י"ז, וישמע אליאב אחיו הגדול בדברו אל האנשים, מה הוא כבר אמר? הוא שאל, מה המלך ייתן למי שיהרוג את הפלישתים? ואיחר אף אליאב בדוד ויאמר, למה זה ירדת? על מי נטשת מעט הצון? חסר אחריות שכמוך. התורה עכשיו אמרה כמו אחראי. אני ידעתי את צדונך ואת רוע לבבך. למען ראות המלחמה ירדת. מה אתה? פופצי קטנצ'יק, ילד קטן, מה יש לך לעשות במלחמה? הוא יודע שהוא האדם היחיד שיכול להכריע את המלחמה פה. אז לא מדבר כרגע על מלכות. אל תוביל אותו למלכות. אבל מחביאים אותו גם במלחמה? נגד הפלישתים? כולם פה במצב של סכנה? 40 יום הפלישתים מחרף ומגדף? אולם מחביאים. זה היה הדבר. מחרישים. מה דוד עונה לאליאב? אליאב אומר לו, ידעתי את זדונך ואת רוע לבבך, כן? אז מה דוד אומר לו? הוא אומר דוד, מה עשיתי אתה? מה עשיתי אתה? מה עכשיו? מה עכשיו? כל החיים ככה זה שזה דוד צריך... חז"ל אומרים שגם על פרק ס"ט בתולין וגם על פרק ע"א אומרים חז"ל שאלה פרקים שדוד אמר אותם על יסוריו. אחד דוד אמר אותו ביסוריו בנעוריו, והשני אמר אותו פעם אחת. הוא אמר כשדוד, אתם יודעים, דוד זה תמיד אנחנו, דוד מלך ישראל. דוד מלך ישראל זה גיבור, דוד מלך ישראל זה תורה וגדולה וארץ ישראל. דוד המלך זה ייסורים כל חייו, מיום לידתו ועד גזירתו. אנחנו רואים פה שהוא מנוכר למשפחה שלו, האחים שלו ואבא שלו. הפרק השני יהיה כשהבן שלו ינסה להרוג אותו. זאת אומרת, זה מהדורות למעלה, מהדורות בהמשך, צאצאים. אחר כך, הפרק השני זה פרק שהוא אומר אותו כשאבשלום רודף אחריו. אבל דוד, כולם רדפו אותו. החותן שלו רדף אותו, וכנראה שמנוכר, לא רדף אותו, אבל מנוכר לאביו ולאחיו, והבן שלו רדף אותו, והאנשים הקרובים לו ביותר רדפו אותו. גם יואב, האיש שלידו, האחיין שלו, שהציל אותו בכל המערכות, הוא גם מי שבסופו של דבר מפיל אותו, בסדר? אין, דוד, אין לו נחמה, ממש. אדם שהוא... אז רק רגע, בואו נראה את הפרק הזה קצת. פרק ס"ט, למנצח על שנים לדוד, הושיעני אלוהים, כי באו מים עד נפש. כן, דוד אומר, אני כבר לא יכול, כן, אי אפשר יותר. מה עוד? אומר לו, כן, אומר לו דוד, מה עשיתי אתה? אליאב אומר לו, מה, באת לראות מלחמה? הוא שלח אותו אבא שלו להביא להם צ'ופרים, להביא להם איזה, במלחמה, הוא שלח אותו עם חבילות מהישיבה, עם חבילות. אז הוא אומר לו, ידעתי את זדונך ואת רוע לבבך. אומר דוד, או שאין אלוהים, כי מה בא מים עד נפש? טבעתי באבן מצולע ואין מעמד, באתי במעמקי מים ושיבול השתפתני. יגעתי בקוראי, ניחר גרוני, כלו עיניי מייחל לאלוהי, ריבונו של עולם, מתפלל דוד את התהילים האלה. הרי מחבר דוד שם שהוא עם הצון, זרוק שם בשטח, מייחל לאלוהיו, אחרי שכולם מתנכרים אליו. רבו משערות ראשי שונאי חינם. מי זה אלה ששונאים אותו כל כך?
דוד מוחל, מוחל, תראו, דוד מוחל לאבשלום, דוד מוחל לשימי בן גרה, דוד מוחל לשאול. על מי הוא מדבר פה? שאומר, רבו מסערות, מסערות ראשי שונאי חינם, עצמו מצמיתי, אויביי שקר, אשר לא גזלתי אז אשיב. מעידים בי שאני גזלתי, ואני מחזיר את הגזלה, למרות שלא גזלתי, כי אני יודע שאין לי סיכוי. תולים בי את כל הסרחונות שיש בבית, הכל, הכל אני מוכן, אני משיב את הגזלה גם כשאני לא לקחתי. וכולם כמובן אומרים שהוא גזלן, כי זה, זה שהוא משיב את הגזלה, זה כאילו נותן את התחושה שבאמת צודקים. אומר דוד, אלוהים, אתה ידעת להיוולתי והשמותיי ממך לא נכחדו. אתה יודע שזה הכל שקר, אתה יודע שאני מוכן להשיב רק כדי לא להילחם. באמת דוד זה תחקו כל הזמן, תראו, דוד מוחל לשאול כל פעם, הוא לא נוגע משיח השם. דוד מספיד את שאול, הקינה הגדולה של דוד על שאול, שאול רדף אותו שנים. דוד מוחל לאבשלום, דוד מבקש ליואב, לאט לך אל הנער. אבשלום, יואב הורג אותו, זה סירוב פקודה מפורשת. אתם זוכרים שמה, נכון? הנער אומר לו, הוא אומר לנער, אבשלום, דוד... יואב אומר לנער, בלבלו לי כל השמות כבר, יואב אומר לנער, תפגע בו. אומר לו, אבל אני ואתה שמענו את המלך שאמר לאט לך לנער, אל תיגע בו. זה היה בציבור יואב, כולם שמעו. יואב לא שם, יואב עושה מה שהוא רוצה. אבל דוד מוחל לאבשלום, דוד מוחל לשימי בן גרה, וכלל נקלל נמרצת. וגם פה, דוד משיב את הגזלה, אומרים את הגזלן, אתה מה זה, כל הפשעים, כל מה שקורה בבית לחם, הכל, הכל, הכל שמים על דוד. ודוד מוחל, הכל, משיב את הגזלה, גם שהוא לא זה. אבל, אבל דוד יודע דבר אחד, דוד, מלך ישראל, נעים זמירות ישראל, אומר לריבונו שלם, ריבונו שלם, אלוהים, אתה ידעת להיוולתי והשמותיי, ממך לא נכחדו, אתה ריבונו של עולם, רק אתה יכול לדעת האמת. על יבוא שיובי קובעך, אדוני אלוהים צבאות, על יקל מובי מבקשך, אלוהי ישראל. כי עליך נשאתי חרפה, כי סתה כלימה פניי, אני נושא חרפה. איזה חרפה הוא נושא דוד? איזה חרפה, איזה כלימה מכסה את פניו? הוא לוקח את החרפה הזאת שכולם מחרפים אותו ומדברים עליו, על מה מדובר פה? איזה כלימה, איזה חרפה? מוזר הייתי לאחי, נוכרי לבני אמי. אחי, בני אמי רודפים אותי, אין לי אח, אין לי רע, אין לי קרוב, אין לי אף אחד. יהיה לו חבר אחד, בעזרת השם. אבל לא ייפגש איתו. אבא של החבר לא יסכים. ובסוף הוא ימות בצעירותו יחד עם האבא. זה אהבת דוד ויונתן. אהבה מופלאה. אבל פה, בנערותו, מוזר הייתי לאחי, נוכרי לבני אמי. כי קנאת ביתך אכלתני, וחרפות חורפיך נפלו עליי. קנאה. קנאה, מי מקנה בו? על מה מקנים בו? מה זה הקנאה הזאת? ויבכה בצום נפשי, ותהי לחרפות לי, ויתנה לבושי שק, ויהי להם כמשל. כל מי שרוצה להגיד משהו על איזה אחד ככה, איזה טעון טיפוח שכל הזה שיצא ממנו... יצא ממנו כל הפשעים, זה המשל. הנה, דוביד, האדמוני הזה, האיסב הזה. ככה, מדברים, כולם מדברים בית לחם. הכל עליו. כל הפשעים, כל החטאים, כל הזה, הוא שם בצון, הבשר שלו נצרב מחום השמש, שפתיים שלו סדוקות מהימים שהוא נמצא בשטח. האחים כולם בבית, הוא עם הצון, חי עם הכבשים, מחבר את תהילים. כי מה? כי רק אתה ידעת. נו, דוד, אלוהים, אתה ידעת להיוולתי. השמותיים ממך לא נכחדו, הוא וריבונו של עולם. אבל מבחינת זה כולם, ממשיכים חז"ל ואומרים, אתנה לבושי שק ואי להם למשל, כן, אני משל למישהו שהוא, יסיחו בי יושבי שער ונגינות שותי שחר. יושבי שער, אומרים חז"ל, זה הסנהדרין. הסנהדרין מדברים עליי. לא רק אבא שלי והאחים שלי, גם הסנהדרין נגדי. הסנהדרין מדברים עליי. לא, ואם הסנהדרין מדברים, אז מה יגידו כל אלה היושבי קרנות? כן? אז יסיחו ביושבי שער אל הסנהדרין, נגנות שותי שחר. אני תפילתי לך, אדוני, את רצון, אלוהים ברוב חסדך, ענני באמת אישך, צילני מתית ועל אטבעה, הנצלה משונאי ומכה מים, אל תשטפני שיבולת מים ואל תבלן מצולה ואל תתר עליה באירופיה. טוב, אז הדברים פה, אני לא אקרא את כל הפרק, זה פרק ארוך, אבל חז"ל לומדים את הפרק הזה, דברים שאמרתי, לומדים אותו על התקופה הזאת של נערותו של דוד, של ילדותו של דוד.
שבעצם כולם מזלזלים בו, כולם יוצאים נגדו והכל תופלים עליו, על דוד. כן, שאלה למה יחביא אותו, עוד לא אמרנו למה יחביא אותו, אבל... יכול להיות אפשר, אבל יכול להיות אפשר להגיד ש... אבל בפועל... בגלל הקינה, אז לא... גם אם יודעים שהוא המלך, אז... הקינה כל כך חזקה שלא רוצים אפילו... לקרב אותו לגדולה, אפשר להגיד, או למרכז. כולם חושבים שיש טעות. כן. כולם חושבים שזה טעות. טוב. דיברתי על זה קצת עם שיעור א' ככה בהקשר של פרשת שבוע, בהקשר אחר לגמרי, שדווקא נתיבות שלום במהלך שלו השבוע מביא דווקא את הדברים. זאת אומרת, הוא לא מביא, אבל אנחנו התייחסנו לזה. אנחנו יודעים שמלכות דוד היא מלכות שבאה מגדלות בועז ומענווה, רות המואביה. דוד בא מגיורת. אנחנו יודעים שמלכות דוד היא מלכות שתמיד באה עם כל מיני סיבוכים. לא רוצה להאריך בזה עכשיו, אנחנו בעזרת השם עוד מעט נגיע לשמואל ב' עוד מעט, וכשנמד את חי דוד בת שבע בעזרת השם, אז זה פרק מאוד מעניין ללמוד אותו שמה, כי המטרה, אני תמיד נותן את זה כדוגמה, המטרה היא כמובן לראות איך שפשט הכתוב, פשט הנביא מראה שמה שהנביא אומר שדוד חטא, זה לא נכון. זאת אומרת, אם חז"ל אמרו שכל האומר דוד חוטא אינו אלא טועה, ודוד לא חטא, סימן שזה כתוב בפסוקים שדוד לא חטא. נכון, הפסוקים אומרים שדברים נוראים, נוראים, אבל חז"ל אמרו שזה לא נכון. אז צריכים לראות איך זה לא נכון בכתוב. אפשר להוציא את דוד קרימינל. דוד הוא רואה אישה מתרחצת על הגג והוא חושק בה ולא עומד ביצרו, ואז מתברר שהסתבך, ככה הוא היה עושה כלום, אבל הסתבך, למה? כי בהיריון, בלגן. ואז כשהוא בהיריון, כדי לחפות על הפשע, הוא בעצם שולח לקרוא לבעל ואומר לך תהיה איתה, באמצע המלחמה משאיר את כל הלוחמים, מוציא את הגיבור הלוחמים, אחד מהמחתים, שולח אותו להיות עם האישה שלו כדי שיחשבו שהאישה הזאת היא בעצם האישה שהתעברה מבעלה. בפועל, הבן הוא שלו. יכול להיות שהבן הזה, הבן הזה הוא ממזר, הוא בן של אשת איש. יכול להיות שהוא התחתן סתם אחר כך, ודוד מכניס ממזרים לעם ישראל, נכון? אם הבן הזה באמת אוריה החיתי היה בא הביתה, ונמצא עם אשתו, אז היו אומרים שהבן שלו נולד הוא שלו. דוד יודע שהוא בן שלו. הוא בעצם ממזר, הוא אסור לבוא בקהל, בסדר? אבל דוד לא אכפת לו מזה, לא אכפת לו ממזרים, לא אכפת לו. זה התחיל מאיזה חשק, אחר כך לא אכפת לו ממזרים, אבל הבחור לא רוצה ללכת הביתה המחת, כי הוא אומר אני מזדהה עם הלוחמים, כי הוא באמת אדם מאוד ראוי, הבחור הזה, אוריה אחיתי. ואז אומר דוד, אם ככה, הסתבכתי באמת, אז צריכים לרצוח אותו. ואז הוא נותן הוראה ליואב לרצוח אותו, נכון? זה לא דוד המלך. זה לא דוד המלך. להראות שזה כתוב ככה. אז אנחנו צריכים ללמוד את הפרק ההוא טוב, ואני לא רוצה כרגע על זה. אבל אני אומר לך רק דבר אחד, כרגע אני אומר. מלכות דוד באה באיזשהו כמיעה ענקית, כמיעה עצומה למלכות. היא מתחילה מזה שהאימא של מלכות דוד זאת לאה. ולאה, אין לה הרבה מילים בתורה. לא הרבה דיבורים היא מדברת. אבל לאה אומרת, כי שכור שכרתיך בדודאי בני. לכן, איתי תשכב הלילה. זה לא סתם. לאה רוצה להיות אם הבנים. זה הנקודה. זה לא איזה משהו סתם. היא זאתי כמעט לא מדברת בתנך. רחל מדברת הרבה יותר. אבל זה המשפט, זה אנחנו מכירים. הסיפור עם הדודאים, והיא אומרת, יש לה עניין בזה. ההמשך הוא יהודה. יהודה, מי שהמאביהם של המלכות, זה פרץ וזרח, נכון? שואל שמה זה, האם מפרץ או מזרח, כן? פרץ זה מלכות. מה פתאום, איך זה קורה? תמר גורמת ליהודה. תמר רוצה להיות אם המלכות, היא ההמשך. בסדר? זה דברים ברורים. זה נשמע לא יפה. היא יושבת כמו זונה, ככה כתוב. היא בעצם גורמת ליהודה לשים לב אליה. היא מזמינה את יהודה אליה. זה ההמשך שלה. נעמי אומרת לקהלתה,
זה אי אפשר לעשות את זה עדין יותר. זה מה שכתוב. זה עדין מאוד, זה קדוש. זה קדוש, זה עדין מאוד. אבל הדברים ברורים, זה אי אפשר לבלבל. היא אומרת לה, ורחצת, וסחת, ושם צמלותייך. היא לא הולכת שם על השדה, איזה פלחית שבאה עכשיו מהעבודה, רות. היא מתייפה, היא מתבשמת, היא הולכת לפיתוי, כמו הסבתא לאה, כמו הסבתא תמר. ככה גם סבתא רות המואביה. ושכבת וגילית מרגלותיו, דברים ברורים, זה לא פה. בועז הוא עזות, הוא בילפת. הוא לא מסכים, אומר לה. יש עוד פה מישהו אחד שהוא כזה, הוא איזה אחד כזה שעושה מה שנוח, אני לא כזה. אחד קוראים לו פלויני אלמוני, אין לו שם, אין לו אישיות, פלויני אלמוני. אין? היה עם מגלך טוב, יש לו שתי שמות שם במגילה, כן? אתם זוכרים, פלויני אלמוני וטוב, הוא טוב כללי כזה, הוא מוכן לדבר על טוב, אבל בפועל טוב אצלנו זה טוב לפי דין. בועז הוא איש חזק מאוד, הוא איש של דין. בועז אמר לה, לי ניפו הבוקר. לי ניפו הלילה, והיה בבוקר, מגלך טוב, יגאל, ואם לאו, גלתיך נוחי. חי השם, נשבע. עכשיו לא, גבורה. אבל חי השם, נשבע. גם אם כל העולם יהיה נגד, למה הוא צריך להישבע? מה הסיפור? זה הסבתא. אמרנו עכשיו, אתם רואים, זה הולך, הולך כחוט השני. עכשיו, אני לא בא להסביר את זה, אני רק מוסיף, זה לא במאמר מוסגר, כי אני רוצה להגיד, במאמר מוסגר אני אומר, בת שבע? מתרחצת על הגג? אם היא תארת בתמתה, מתרחצת על הגג? במקרה, תרחצת על הגג, אירומה? במקרה, היא לא ידעה איפה היא חיה? מה זה? מזומנת הייתה בת שבע לדוד המלך מששת ימי בראשית. אלא שהחלה פגע. החטא הוא לא התנהג כמו בועז. אבל מזומנת לו. בת שבע? היא לא אשת איש. היא גרושה. חזן אומרים שמעולם לא נבלה לבלי אורי אחיתי. מעולם לא נבלה איתו. לא רק שהיא לא איש הייתה גרושה, היא אף פעם מעולם לא חיה אורי אחרישות. אבל לענייננו כרגע, אנחנו לא נראה עכשיו את הפרק של דוד בת שבע. אמרנו, אנחנו אותו נגיע. לפני הגיוס אנחנו נגיע לזה. לא יודע אם שלכם או של אלה שעכשיו נבחנים לפה, אבל לפני הגיוס של מישהו אנחנו נגיע לשם. אבל אתם רואים שזה קו אחיד של נשים גדולות שרוצות להיות אם המלכות. וישם כיסא לאם המלך, נכון? ככה כתוב שם בסוף. וישם כיסא, רוצים להיות אם המלכות, זה משהו פה פנימי. והם בדרכם שלהם מביאות את הדבר הזה. בדרכים שלכאורה בעינינו אנחנו יש לנו איזה ביקורת. לאה ככה מדבר, ככה מדברים. תמר ככה עושים, מה באמת זה מתאים שבכלל לחשוב על רעיון. רות המואביה, ככה נכנסים, פתי. בת שבע, לאור שם מה שאמרנו. הסבתא רות, היא באה לבועז, ובועז נשבע לה, נשבע לחי השם. זה לא פשוט, זה לא פשוט, בגלל שכולם אומרים, כולם אומרים שהיא גויה, היא גויה. קודם כל, היא לא רק גויה, היא גם הייתה נשואה לאיזה משפחה, שאנחנו לא מחזיקים ממנה. זה השבר שלה, של רות המואביה, שבר. זה בעברית שבר? החותן שלה, בסדר? השבר שלה. האבא שלה, אבא של בעלה, בסדר? קוראים לו, לא סתם שאלתי אותך, לא אל תתרגש. האבא של בעלה, קוראים לו אלימלך, כן? הוא ברח, נכון? ברח. הוא היה לו הרבה כסף. בזמן שהיה מצוקה, הוא לקח את הכסף שלו בשקט בשקט וברח. מה שנקרא אצלנו, מרטיב את הביסקוויטים בלילה. אתם יודעים מה זה נקרא, זה אחד שמרטיב את הביסקוויטים. שלא ידעו שהוא אוכל, את כל מה שהיה לו לאכול, רצה לאכול לבד. שאף אחד לא ידע שהוא יש לו גם כן. זה השבר שלה, המחותה, החותן שלה. בסדר? עכשיו כשהיא בבעיה, כי כולם מתו שם, היא חזרה יחד עם החמותה, ופה הן מרצות שידאגו להן. אז קודם כל, הן לא כל כך אהודות בכלל פה בבית לחם. לא אוהבים אנשים כאלה, שהם בזמן שכולם, הם ברחו. שנית, איש יקסה. איש יקסה. אני ממשיך פשוט את המילה שבר, ממשיך באותה שפה. היא גויה, בסדר? היא גויה. אי אפשר לגייר. היא מואבית. אי אפשר. לא יבוא המוני ומואבי בקהל השם. אי אפשר לגייר אותה. זה האווירה. בועז אומר לפלויני אלמוני הזה, שהוא כזה טוב כללי, אומר לו בועז, תקשיב,
תראו, לא דיברנו על זה, מן הסתם בשבוע דיברנו על זה כבר הרבה פעמים מגילת רות. אבל בכל אופן, זה פשוט אנחנו צריכים פה את העניין. רגע אחת. אומר לו בועז, אומר לו ככה, תקשיב. ויאמר לגואל, חכת השדה אשר להכינו לאלימלך מכרנו עמי עכשיו במשדה מואב. ואני אמרתי, אגלה אוזניך לאמור, קנה נגד היושבים ונגד זקני עמי, אם תגאל גאל. ואם לא יגאל, אגידה לי, ואתה, כי אין זולתך לגאול, ואנוכי אחריך. אתה יותר קרוב ממני. תראה, אלימלך היה גדול הדור. הוא היה המנהיג. הוא היה שופט, אלימלך, שופט. היה לו שדות, שופרה דה שופרה, עידית דה עידית. היה לו הרבה נכסים. צריכים לגאול אותם. זה הדין שקרוב משפחה, יגלנו, עוד דודו, בן דודו יגלנו, כתוב בתורה. צריכים לגאול אותם. על זה גאולה משתלמת הפעם. הפעם זה נכסים של מישהו, זה עסקה טובה. ואני חייב לתת לך הקדימה לפניי. בועז, הוא איש ישר. אומר לו הגואל, ויאמר, אנוכי יגאל. לא מדבר הרבה הגואל הזה. איש רציני, מבין בביזנס. שום שאלה, אנוכי יגאל. אומר לו בועז, ויאמר בועז, ביום קנותך השדה מיד נעמי ומיד רות המואבייה, אשת המת, קנית להקים שם המת על נחלתו. תקשיב, עסקת חבילה בעסק זה לקחת גם את השיקסה. זה ביחד. אתם יודעים מה הוא אומר לו, הטוב הכללי הזה, הפלוני אלמוני הזה? מה הוא אומר לו? הוא לא אומר לו, לא רוצה, אם ככה אני לא רוצה את העסקה. ויאמר הגואל, לא אוכל לגאול. אומר, לא אוכל לגאול. הבנו, לא אוכל. פן השחית נחלתי גאה לך את גולתי, כי לא אוכל לגאול. אתם רואים שהוא בלחץ? פעמיים אומר, לא יכול, לא יכול, לא יכול, לא יכול. אל תעשה לי את זה. הילדים שלי צריכים שידוחים. מה אתה השתגעת? אתה רוצה שאני אקח שיקסה? אתה רוצה להרוס לי פה את הכל בשביל הרווח של הכסף? זה כסף אני רוצה, אבל בשביל זה לקחתם את הגויה? מה פתאום? לא יכול. הוא לא אומר, לא רוצה אפילו. לא יכול, לא יכול. כי הוא לא בועז. זה הגואל. אתם יודעים שבועז הולך נגד. בועז אין לו בעיה. כתוב שבועז מחדש את ההלכה שעמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית, ואומר, היא לא גויה, היא יהודיה. זה לא פשוט. בועז מחדש את ההלכה. אתם יודעים שהיו אנשים שאמרו, בטח, היא צעירה, הוא זקן, הוא התאהב בה, בטח, סידר לעצמו. עשה לעצמו איזה פסק הלכה משלו. ובועז גואל אותה נגד כולם. הוא לא אחד שאומר לא יכול, לא יכול. זה בועז. הוא גואל אותה, נגד כולם, יש אופוזיציה, כותבים עליו פשקווילים, כותבים את זה בכל העיתונות החרדית, שהוא הרפורמי הזה, זרוכניק, לא יודע מה אומרים, לא יודע מה אומרים עליו, אומרים ככה, הוא סידר לעצמו, בסדר? ככה כותבים. זה ביום שהוא עושה את זה, ביום שהוא לוקח אותה, כולם כותבים, למחרת? אתם יודעים מה כתוב בעיתונים למחרת? למחרת אומרים חז"ל, כל העיתונים יש מודעת אבל. בועז הוא לא איש קטן, בועז הוא מנהיג במקום הדוד שלו. כל העיתונים מלאים הודעת אבל. בועז מת. למחרת בועז מת. ביום שבועז גאל את רות, הוא היה בן 80, אומרים חז"ל. למחרת בועז מת. זהו, לילה אחד. מהלילה הזה התעברה, נולד עובד. עובד. עובד זה השם שלו. בעיתונים החרדים קוראים לו עובד. הוא באמת היה עובד השם. והוא אבי ישי, והוא אבי דוד. בעיתונים יש מודעת אבל על בועז, אבל כולם מדברים ככה, בית כנסת במיכל מייריב. לא נעים להגיד, אבל זה ברור. למה מת? יש דין ויש דיין! יש ריבונו של עולם! מה אתם חושבים? מה הוא חשב לעצמו? סידר לעצמו איזה זה, עשה מהתורה קרדום! אין זקנים במגילה אחר כך. זקנים נעלמים. אין זקנים. כולם נעלמים. וכך בועז את רות ותילו לאישה, ויבוא אליה ויתן השם לה הריון ותלת בן, ויתן לה הריון, כן, חזר אומרים באותו לילה נפקדה, ותאמר לה אנשים אל נעמי, ברוך השם אשר לא השבית לך גואל היום ויקרא שמו בישראל. אנשים, השכנות, אומרות לנעמי, עזבי, עזבי, את תגדלי אותו, את תגדלי אותו. לא צריכים לספר לאף אחד שהאימא שלו זה השיקסה. אנחנו אצלנו, מפולניה שלנו, אנחנו נסתיר את זה, יהיה בסדר. שלא ידעו, זה בדיוק העניין. השכנות אומרות, למי נולד? למי נולד בן? לנעמי. זה השכנות אומרות.
ותאמר לאנשים אל נעמי, ברוך השם אשר לא ישביתך גואל היום ויקרא שמו בישראל, והיה לך למשיב נפש לכלכל את צוותך, כי כלתך אשר אהבתך ילדתו אשר היא טובה לך משבעה בנים. אין ברירה, בסדר, היא ילדה אותו, אבל זה הבן של נעמי. ותיקח נעמי את הילד, ותשתהו בחיקה, ותהיו לאומנת, ותקרנה לו השכנות שם לאמור, יולד בן, למי יולד? לנעמי. ותקרנה שמו עובד, הוא אבי ישי, אבי דוד. ככה מסתיימת מגילת רות. מי קורות שם? השכנות, האלה אלה שמדברים, הרכילות והזה. ולמי נולד? לנעמי. יולד בן לנעמי. אל תזכירו את זה. זה סיפור זה. ההלכה הזאת היא שחידש בועז, שהמוני ולא המונית, מואבי ולא מואבית, נשתתחה בעם ישראל. ככה מביא החידה, אומר החידה, ההלכה נשתתחה. עד כדי כך נשתתחה שישי נמלח בדעתו, ואמר לעצמו, אחרי הרבה שנים שהוא חי עם אשתו, אולי בעצם אני חטאתי, כי אני בעצם גוי, ואני לא יכול לחיות עם אשתי. ופרש ישי מאשתו. ככה מביא החידה. אומר החידה, ישי פרש מאשתו, אבל אשתו עם המשפחה הזאת, שהיא לא מבטרת על המלכות. מנינו עכשיו ארבע נשים כאלה, גדולות. אומר שבאה אשתו, אחרי שהוא גירש אותה, ושם אותה בבית נפרד, וביקשה להיכנס הביתה ולהתחלף, להתחלף עם שפחתו. ישי הוא רווק עכשיו, לא רוצה. ופיתתה אותו, ויצא. לימים שמעו את הדבר הזה, ישי ובניו, שהאימא שלהם, שהיא גרושה מאבא שלהם, כי אבא שלהם הוא צדיק יסוד עולם, שחשב מנדנות חטא, אולי הוא גוי בכלל, והוא לא ראוי, ראו שהיא מעוברת. רצו לעשות לה מעשה יהודה ותמר, להוציא אותה לשרפה. אמר להם, תניחו, והבן שיוולד, אנחנו נשתיק את זה, כמו שם, נשתיק את זה, הוא יהיה עבד. זה הדבר. נוכרי הייתי לבני חי, נוכרי הייתי לבני אמי. ישיחו בי יושבי שער, אמרנו הסנדרין, כולם אומרים, הוא הבן שלה, שישי פרש ממנה. הוא בכלל לא משלנו. וזה בדיוק מה שקורה, שולחים אותו להיות רועה צאן, והוא חי לו שם בגדים בלויי סחבות, נצרב מהשמש ומלחיות בזרוק לחלוטין. כשיש גניבה בעיר תולים בו, בדיוק כמו שאומר פה דוד, כמו שדוד בדיוק אומר בתהילים סמך ת', את כל מה שדוד אומר שם, זה בדיוק הסיפור פה. חרפת עמך, אמרו אנשי בית לחם. קלון בית אביך, אמרו אחיו. לא תפסו אותו באמת. באמת לא תפסו אותו על הדבר הזה. לא תפסו אותו בגזל. אבל תולים בו, ודוד מבטר. וככה מתייחסים אליו. כשבא שמואל הנביא למשוך את דוד למלך, אומר לו, תביא את בניך, מביא אישי את שבעת בניו. שבעת בניו. ולא בחר השם באלה. וישי, כמו שאמרנו, קול, שום לחץ. שמואל בלחץ, ויברציות. ריבונו של עולם אמר לו שיש פה במשפחה המלך. העברנו את שבעת הבנים, את כל הבנים, כמו שהוא יודע מישי. כל הבנים, ואף אחד לא המלך. ישי, רק הוא. שואל אותו שמואל, אתמו הבנים? התשובה הייתה? מה הייתה התשובה? יש עוד אחד שער בצון? לא. אם היה שואל אותו שמואל, אתמו הבנים? היה אומר לו ישי, כן, אתמו הבנים. אין לי יותר בנים בעולם. הוא לא בן שלי. אין לו עוד בנים. שואל אותו שמואל, אתמו הנערים? אין פה עוד איזה עבד, איזה שפחה כזאת שילדה לך משהו שמתעסק פה? שבכלל מי לא ממנו. לפי הבנתו של ישי הוא לא ממנו.
שמואל שואל, אתה מול הרים, שמואל ברוח הקודש. אם היה שואל, אתה מול הבנים, לא היה מלך. אתה מול הנערים, תשובה היא, כן, עוד אחד, שער, בצון. יאללה, עזור אותך, בוא נשב לאכול. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, לא נסוף, עד שתביא אותו, מכריח אותו. נאלץ, נגרר, גורר רגליו, אנוס על פי הדיבור, מביא ישי את דוד. תראו מה קורה פה. שמואל, אנוס על פי הדיבור, בכלל לא רוצה למשוך את דוד. לא רוצה למשוך בנים של ישי, הוא רוצה את שאול. ישי, אנוס על פי הדיבור, מביא את הבן הזה, שהוא אומר, הוא לא בן שלי בכלל. והוא מלך ישראל, מושכים אותו בקרן, ומה הם יעשו עכשיו? אומרים, משהו פה יתפוע, משהו פה יפגש, הם לא יודעים איך זה קרה. הם שולחים אותו לצון בחזרה. מבחינתם זה ככה. וככה אחים מתייחסים אליו. וככה גם שמואל מתייחס אליו. זה הדבר. דוד, אנחנו יודעים עכשיו, יש פה אמרנו 11 אנשים, שמואל לא מבין, לא מבין, או אולי משהו אחר, אנחנו נצטרך לדבר על שמואל, מה היחס שלו פה לדוד. אבל שמואל, שמואל לא יפגוש את דוד. איפה דוד? שמואל, שמואל לא פוגש את דוד. מושך אותו, משאיר אותו בשטח, פצוע בשטח, זה נקרא פגע וברח, כן? והולך, מתי עוד פעם יפגש איתו? מה? נויות ברמה, פעם אחת יפגש איתו, פעם אחת, עוד פעם אחת בלבד. שדוד יבוא אליו ויגיד לו, רב שמואל, לא ביקשתי ממך את כל זה. למה? לא ביקשתי, לא רציתי להיות מלך, תעזור לי, מה סיבכת אותי? ואין תשובה, אין תשובה בנביא, נביא לא עונה תשובה, מה שמואל עונה לו. נגיע לשם, בעזרת השם. זה הפעם היחידה. זה שמואל. ישי והבנים, אומר לו אליאב, ידעתי את זונך ואת רוע לבבך. מה אתה שייך לפה בכלל? אתה בכלל לא משלנו, אתה מה אתה שייך לפה? הרי זה הכל פה, פה משהו פה לא, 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 לא מסתדר פה. ודוד, דוד, דוד הרי יודע. דוד יודע שמשור בקרן. דוד, מי כאן? מהרגע הראשון שהוא נמשך בשמן, בקרן, שהוא יודע שהוא משיח השם, דוד יודע את האמת. דוד יודע את האמת, הוא מדבר אותה עם רבונו שלום. אבל דוד, מהרגע הראשון, הוא לא יעשה שום צעד שהוא יוביל את עצמו למלכות. ממקומך יקראוך, משם יושיבוך, הוא לא ידחוק, כי אם לא נימה את משיח השם את שאול. מבחינתו, שאול הוא משיח השם. כששאול יסו מהבמה, דוד יופיע. הוא מעצמו שום דבר. שאול טועה בזה, הוא לא מבין איזה אישיות זה דוד, איזה צדיקות יש במהלך הזה של דוד. זה הסתכלות של דוד, אנחנו נראה אותה עכשיו לאורך כל הזמן. אבל היא מתחילה פה ביום שהוא נמשך, הוא יודע. שורה עליו רוח, רוח גבורה, רוח שיכול לשנות את כל המפה עכשיו. אבל הוא לא יזוז צעד. אז אם כן יש פה 11 אנשים, 10 הסברנו. ה-11 זה דואג האדומי, הוא לא מניח ידו. לא תומן ידו בצלחת, הוא מהרגע הראשון מנסה לסכסך, הוא יודע והוא מנסה לסכסך, על כך ועוד שבוע הבא.